בוקר טוב, אדיב מייעוץ פיננסים. רציתי רק להגיד לך תודה על כל הליווי האישי, המקצועי, התוכנית העסקית המושלמת פשוט, ההתנהלות מול הבנקים. באמת, מהרגע הראשון ששכרתי את השירותים שלך, לא עזבת אותי לרגע. עשית את הדברים בצורה הכי מקצועית שיש, ובסוף במבחן התוצאה 100 מ-100 קיבלתי את ההלוואה על השקל בדיוק כמו שרציתי, לא פחות, לא יותר, בדיוק כמו שביקשתי מההתחלה. זה מה שהיה מבחינת הלוחות זמנים. מה שנתת בהתחלה זה הלוחות זמנים שהיו. באמת, עברתי כמה וכמה אנשי מקצוע בחיים, ושירות כמו שניתן לי ממך היום במדינת ישראל זה לא מובן מאליו לקבל. אז רציתי להגיד לך תודה, ושיהיה המון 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 בהצלחה בהמשך.